לספר לילדים סיפור מדהים. ילדים יקרים, עם ישראל לדורותיו מעולם לא ויתר על ליל הסדר. ליל הסדר זה היה בנפשם של היהודים. ואני רוצה לספר לכם סיפור אמיתי שהיה ברוסיה בזמן שהדלתות היו סגורות עדיין במוסקבה. אתם יודעים ילדים שגם במוסקבה, בזמן שהקג"ב שלט ביד חזקה, ואוי ואבוי אם ראו יהודי עושה מצוות, היו מעלימים אותו ואת משפחתו ומעלימים אותו בסיביר אני לא יודע כמה שנים. לא היה בית כנסת שם, לא כלום, איתאיסטים לגמרי. לכן אחינו הרוסים שעלו לארץ, אתם הסבירו, אמרו לי שבאולפנים כשהיה עלייה לארץ, הראו להם מצה בכיתה, הם לא הבינו מה זה. מה זה מצה בכלל? מה זה המצה הזאת? כל כך היה שם, לא נתנו לקיים את המצוות. ציבור יקר, גם למרות כל האיומים, עדיין היו יהודים שקיימו את ליל הסדר בסתר, ולא בגלוי. ואספר לפניכם סיפור. וילדים, אמרתי לכם, זה עולם של דמיון, ופה אתה מרתק אותם לחלוטין. רבותיי, סיפור מרגש. יהודי, באותה תקופה, אחד היהודים, הגיע ערב פסח. לא רק שלא היה לו חרוסת ומצות, יין לארבע כוסות לא היה לו מסכן. נרות, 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 לשבת עם מפה לבנה לא היה לו. הוא סיים תפילת ערבית באחד הפינות שם בעיר מוסקבה, כמובן לא במניין כי אין מניין, ושקעה השמש ויצאו הכוכבים, והיהודי הזה הולך ברחובות מוסקבה מיואש לחלוטין. והנה, באמצע שהוא הולך ברחוב, עוצרת לידו כרכרה עם סוסים. נפתחה הדלת, שאלו מהכרכרה, אתה יהודי? אמר כן, תעלה. מה יש לו להפסיד? עלה לכרכרה. איכשהו נכנס לכרכרה, הדלת נסגרה, הוא מרגיש שני אנשים חזקים, תופסים אותו מהצדדים, שמו לו את הידיים מאחורה, סרט שחור על העיניים, בד שחור על העיניים, הוא רוצה לזוז, הוא לא יכול. והסוסים התחילו לדהור. ימינה, שמאלה, למעלה, למטה, מתקדמים, הוא כבר שכח איפה הוא נמצא, הוא לא הבין איפה הוא נמצא. הוא אמר, זהו, זה הקג"ב. המשטרה הרוסית, תפסו אותי, והשלב הבא זה סיביר. אין פה משחקים, גמרנו. שאלו אם אני יהודי, התנכלו אליי, נטפלו אליי, גמרנו. הרי כמה קילומטרים שהכרכרה נוסעת, היא עוצרת, הוא מרגיש ששני הבריונים האלה מרימים אותו באוויר, ומורידים אותו למרתף. הוא מרגיש שהוא יורד מדרגות מדרגות, הוא באוויר, יורד מדרגות מדרגות, הוא שומע דלת ברזל נפתחת, אמר זהו, זה היה בצור. הכניסו אותו פנימה וסגרו מאחריו. הוא עומד שם עם הסרט על העיניים, הוא אומר גמרנו, תכף יהיה משפט, תכף זה. מישהו בא אליו מאחורה, הוציא לו את הסרט, הוא לא האמין למראה עיניו. אולם ענק מואר באור יקרות, שולחנות שולחנות של סדר ארוחים. עשרות יהודים יושבים מול השולחנות. יש שם יין, יש שם מרור, יש שם חרוסת, יש שם מצות, ריחות של תבשילים מהמנים. הוא רואה בשולחן המרכזי, כנראה, יושב שם אדם מכובד, כנראה זה הרב של המקום. הוא חושב שהוא בגן העדן. מה עולה אני בגן העדן? אני הגעתי. ליל הסדר, במוסקבה, באחד המרתפים. הוא לא מאמין. הוא חושב שהוא בגן עדן. איפה אני נמצא? הוא מסתכל על כולם, כאילו כולם מחכים רק לו. קם הרב, אמר לו, אתה יהודי? אמר לו, כן. אמר לו, הכיסא שלך מוכן. הוא ישב בכיסא, והרב בלי להתבלבל התחיל את הסדר. קדש, הורחץ, קרפס, יחץ, מגיד, רחצה, מוציא מצה. עשו המוציא, אכלו מצה. איזה מצו, איזה טעם, איזה דברי תורה, איזה לילה. הוא לא חלם, מהרחוב האפלולי הביאו אותו למרתף של גן עדן. מרור כורך, עשו כורך, שולחן עורך, ואז בשולחן עורך, הביאו מנה ראשונה דגים. מנה שנייה הביאו בשרים עגלים, בשר כבש, עופות, פולקה, מה לא הביאו שם? איזה רחוב, איזה רטבים! הוא היה רעב, הוא אוכל, הוא שמח! שולחן עורך. סיימו לאכול, קם הרב, ליד כולם. רבותיי, עכשיו אנחנו שותים חלב. נא לחלק חלב בשולחנות. הוא נכנס לאלם. חלב? הרגע אכלנו בשר. עגלים וכבשים. חלב? עוד מהרהר, כל השולחנות מתמלאים כוסות חלב, חלב חלב! הוא בהלם! רגע, זה יהודים פה? אולי אני בגיהנום, לא בגן עדן בכלל. חלב אחרי בשר? מה הולך פה? אמרתי, אני לא אעשה בלגן, אם אני רק אורח, אני לא אשתה. הזיז את הכוס, וכולם שותים.
הוא לא מאמין, אבל הוא אומר, אני לא יודע, מה אני, אני בסך הכל אורח, מה אני? הרב קם, שם לב שהוא לא שותה, אמר לו, יהודי, למה אתה לא שותה? הוא אמר לו, תראה, כבוד הרב, אני לא יודע למה אתם שותים. הרגע, אכלנו בשר, אתה מביא לי חלב? הוא אומר, תשמע, אני הרב פה, ואני אומר לך לאכול, לשתות החלב. הוא אומר לו, כבוד הרב, כתוב בהלכה, המתנת 6 שעות בין בשר לחלב. אמר לו, סליחה, אני פה הרב, ואני יודע את ההלכה, ואני גוזר עליך, ואני פוסק לך שמותר לך לשתות החלב. אמר לו, כבוד הרב, אני מאוד מכבד אותך. אני מאוד מודה לך על הסדר הזה, אבל אני יהודי, ואני לא שותה חלב אחרי בשר. הוא אומר לו, תשמע, יא חביבי, פה יש כללים אחרים. אני פה הרב, ומה שהרב אומר, כולם עושים, הנה, כולם שתו, תשתה גם אתה. אמר לו, אני לא שותה. אמר לו, יש לך אפשרות אחת עכשיו, תחליט, אתה שותה או לא? אמר לו, לא. הרב עשה סימן, ניגשו אליו שניים, שמו לו חרב על הצוואר. אמר לו, הרב, עכשיו אתה שותה או לא? יש לך שנייה להחליט. הוא יודע, זה רעה שקלטה אליו הרעה. כבר חרב על הצוואר. אמר לו, כבוד הרב, אפילו תשחט אותי ותהרוג אותי, אני לא שותה חלב אחרי בשר. הרב הסתכל עליו, עין בעין. עשה לשומרים סימן, הם עזבו אותו, אמר לו, תשב, זה חלב שקדים. אתה יכול לשתות, זה פרווה. הוא כמעט התעלף. אמר לו, אז למה עשית לי פה סציות? למה שמת לי חרב על הצוואר? היית אומר חלב שקדים, הייתי שופר את זה על הראש גם כן. אני אשתה את כל הכוסות של כולם. למה אתה התחלת אותי? למה אתה לי את זה? אמר הרב לאותו יהודי, תשמע יא חביבי, אתה שם את שאנחנו בו במקלט מחתרת. מהרגע שנכנסת לאולם הזה, לא היינו בטוחים שאתה יהודי. חשבנו אולי אתה סוכן כפול, אולי אתה מהקג"ב ואתה משחק אותה יהודי. ברגע האחרון החלטתי שאנחנו נעשה לך בדיקה. אם היית שותה את החלב בלי לשאול אחרי הבשר, אתה גוי, היינו הורגים אותך. אם אתה מוכן למות ולא לשתות חלב אחרי בשר, אין לי ספק שאתה יהודי. אפשר להמשיך את ליל הסדר. המשיכו את ליל הסדר. אתם רואים ילדים? עם ישראל במחתרת היה מקיים מצוות. על יהודים לא יכולים. איך כתוב בהגדה של פסח? איך כתוב ביציאת מצרים על פרעה? וכאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ. עם ישראל הוא על המפה. עם ישראל לעולם לא יחלוף מכדור הארץ. הוא מוסר נפש על המצוות. הנה גם את ליל הסדר. ליל הסדר במוסקבה. עכשיו יש משמעות למילים. השנה הזאת אנחנו עבדים לשנה הבאה בארץ ישראל בני חורין. דורי דורות בכו כשאמרו את המשפטים האלה. חבר'ה, אנחנו לא מבינים על מה בוכים, אנחנו חיים פה. בכו אבותינו לפני 60 שנה, לא יותר, 70 שנה. איפה היינו? היינו מדינה, היה עם ישראל, ארץ ישראל היה בכלל. היינו מפוזרים בעולם. אבותינו בכו כשאמרו את המשפטים האלה. לשנה הבאה בארץ ישראל בני חורין. זכינו להיות בארץ ישראל אנחנו. אבל איך אמרתי, עוד כמה ליטושים ואנחנו באמת נהיה בני חורין לגמרי. הנה הסיפור של ליל הסדר במצרים. במוסקבה. מיד אחרי זה מכסים את המצות ומוזגים כוס שני וכתוב חלק מהאגדות, עכשיו הולכים לשאול 4 קושיות, וכאן הבן שואל. מה זה וכאן הבן שואל? הפשט הוא, כאן הילד שואל את אבא, מה נשתנה הלילה הזה? שימו לב, כאן הבן שואל, אבל אני מוסיף עוד משהו. רבותיי היקרים, תשמעו טוב. זה מכניס עוד אלמנט לליל הסדר. ליל הסדר, מי נמצא איתנו בסלון? חבר'ה, מי נמצא אותנו בחדר? מי נמצא איתנו חוץ מהציבור והקהל? מי? הקדוש ברוך הוא, פמליה שלו, אליהו הנביא, כולם פה. אמרו המפרשים, וכאן הבן שואל, לא רק הבן שואל את אבא, וכאן הבן שואל את אביו שבשמיים. הבן, עם ישראל בנים של הקדוש ברוך הוא. וכאן הבן שואל, וכאן הבן מבקש משאלה מאלוקים. ילדים יקרים, אנחנו נעצום דקה את העיניים, וכל אחד יבקש בלחש משאלה מהמלך. עכשיו המלך פה עם המרכבה שלו, אנחנו מבקשים משאלה. אתם צריכים לראות שאני עושה את זה בבית שלי. איזה יופי. כולם עומדים, יושבים, דקה, סוגרים את העיניים, מבקשים בלחש בקשות. אם אלוקים נמצא פה, אם המלך בא עם המרכבה והפמליה שלו, לא נזרוק לו פתק לבפנים,
הכותל המערבי בא אלינו לסלון. הכותל בא לסלון. לא נכניס פתק. לכן ילדים, אני רוצה שתעצמו עיניים ותבקשו משאלה. אני צריך לראות ילדים, שיקנו לי אופניים, שיהיה לי הרבה, הרבה מבטקים. תן לה לבקש, שיבקש. הלילה הזה הוא מתוק. אמא יקרה, זה הזמן להתפעל לחינוך הילדים. זה לילה של חינוך ילדים. אין זמן יותר מסוגל לבקש על החינוך, זה הלילה הזה. אבא יקר, יש לך בעיות פרנסה, יש לך בעיות אחרות, תבקש. יש לך הזדמנות, אלוקים לידך, תבקש ליל שימורים. זה לא עוד לילה זכר ליציאת מצרים, לא מאמין. נדלקים האורות, ואותו אלוקים שגאל אותנו על כנפי נשרים, הוציא אותנו ממצרים, אותו אלוקים נמצא אצלך בסלון. אמרנו חג, חוזרים לאותה נקודה. זה העוצמה של חגי ישראל. ולכן, כאן הבן שואל, תרשמו בסוגריים, לבקש בקשה מבורא עולם. אין כאן אחד שלא צריך לבקש ישועות, אין. כל אחד יש לו בעיה או X או Y או Z, תבקשו, תנו לב ויבקש מה שהם רוצים, אתם תראו שהם יפסיקו להתפלל. ילדים זה עם מאוד רוחני, מאוד מאוד מאוד, מאוד רגשני גם. תראו איך הם מבקשים, איך הם מתפללים. זה מחזה מרגש מאוד. אני אומר לכם, ולסדר הזה ישונה לחלוטין מכל מה שראיתם במשך ימי חייכם. וכאן הבן שואל, נמשיך. מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? תנו לילדים לשיר את זה. מכל הלילות, שבכל הלילות, עדיין הם שואלים, כן? לא שאתה עוד מעיניים, זה עוד שאלה. מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? שבכל הלילות, אין אנחנו מטבלים אפילו פעם אחת, הלילה הזה שתי פעמים. בוא נביא מה שואלים בכלל. כל הלילות, אתה רואה מישהו טובל דברים ואוכל? הלילה זה פעמיים. טבלנו את הקרפס במי מלח, טבילה ראשונה, אחר כך טובלים את החסה בחרוסת. זה דבילה שנייה. לכן ילד שואל, כל הלילות ומטבלים בכלל, למה הלילה הזה טיבלנו שני פעמים? שאלה שנייה, שבכל הלילות אנחנו אוכלים חמץ או מצה. הלילה הזה כולו מצה, למה אבא? אתה יודע, באמצע שנה אוכלים חמץ, אוכלים מצה, אוכלים קרקרים, אוכלים עניינים. הלילה הזה רק מצה, למה אבא? שאלה שלישית, שבכל הלילות אנחנו אוכלים שאר ירקות, הלילה הזה מרור. רוב האכילה זה החסה. בכל לילות אוכלים כל מיני ירקות, זיתים, חמוצים, עניין. הלילה הזה כולנו רק עם החסה הזה, המרור. הלילה, לא להגיד הלילה הזה כולו מרור. חס וחלילה. הלילה הזה לא כולו מרור. הלילה הזה מרור. למה אוכלים הלילה מרור? שאלה רביעית, שבכל הלילות אנחנו אוכלים ושותים בין יושבים ובין מסובים, או יושבים, או בעשבה, בתנוחה כזאת. הלילה הזה כולנו מסובים. כמה שאלות שאלנו? ארבע. תרשמו כוכבית. כל ליל הסדר הולך על מומנט של ארבע. נתחיל. כמה כוסות שותים? ארבע. כמה לשונות של גאולה? ארבע. כמה כזיתות מצה אוכלים? ארבע. כמה שאלות שואלים? ארבע. כנגד ארבעה בנים? דיברה תורה, תכף נגיע לזה. אחד חכם, אחד רשע ואחד תם, וזה שאינו יודע לשאול. ארבע, הכל הולך על ארבע. ברוך המקום, ברוך הוא. ברוך שנתת לנו ישראל, ברוך הוא. אם תשימו לב, כל ההגדה מחולקת לרביעיות. למה כל ההגדה ארבע, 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 ארבע? מה יש פה עם הארבע הזה? אתם יודעים מה הרמז פה? תרשמו. כיוון שבורא עולם ירד עם כיסא הכבוד אלינו, כמה רגליים יש לו כיסא? ארבע. אומרים אלוקים נמצא איתנו. יש פה רמז לארבע רגליים של כיסא הכבוד. הם מגיעים אלינו לסלון, לפינת אוכל, לבית. יש פה רמז על מציאות הבורא. לכן הכל הולך ברביעיות, כי לכיסא הכבוד יש ארבע. זה נקרא המרכבה. סתם ככה, שתבינו, מרכבה של המלך זה כיסא הכבוד. זה המרכבה. כל מרכבה יש לה ארבע גלגלים. כל מרכבה בעולם יש ארבע גלגלים. רכב זה מרכבה. אלוקים יורד עם הרכב שלו, עם הכיסא. יש ארבע רגליים, הכל הולך על מומנטים של ארבע. אוקיי, שאלנו ארבע שאלות. אבא, מה התשובה? הרבה הורים לא יודעים, עושה לו פותח את ידיך. באמת, זו שאלה גדולה מה שאתה שואל. הרב לא דיבר על זה. עכשיו תראו מה התשובה, זה דבר מדהים. התשובה היא משפט אחד.
עבדים היינו לפרעה במצרים. זהו, זה התשובה. זה התשובה לכל ארבע שאלות. עכשיו בוא נספור את התשובה. עבדים היינו לפרעה במצרים. כמה מילים? כנגד ארבע קושיות. ארבע קושיות, ארבע מילים. בדיוק מקביל. עבדים היינו לפרעה. אז בוא נראה, מה התשובה? שאלת אותנו למה הלילה הזה מטבלים את המאור בחרוסת? כי עבדים היו פה במצרים, וזה כנגד התית והשעבוד. שאלת אותי בני למה אוכלים חמץ או מצה הלילה הזה כולו מצה? כי זה מה שהכיל אותנו כשהיינו עבדים במצרים. שאלת אותי מאמילה למה הלילה הזה אוכלים מאור? וכנגד מרירות השעבוד, עבדים היינו פה במצרים. שאלת אותי בני היקר למה פה כולנו מסובים? בגלל שעבדים היינו ועכשיו יצאנו לחירות, אז יושבים דרך מלאכים. יוצא שהמשפט הזה, עבדים היינו לפרעה במצרים, שהוא בין ארבע מילים, עונה בדיוק על ארבע קושיות. ועל זה סובב כל ציר ההגדה, חבריא. כל ההגדה סובבת על הציר הזה של ארבעת השאלות האלה. ובזה עכשיו, זה הפרומו, המשפט הזה הוא הפרומו, ועכשיו מתחילים לענות את הכל. מצה הזו שאנו אוכלים על שום מה. ופה מקום רבותיי להכניס עוד סיפור לילדים. ילדים יקרים, איך יכול להיות שאנחנו מסובים כמו מלאכים, שולחן כמו מלאכים, ואוכלים לחם של עניים. אני אוכל מצות? ילדים יקרים. או שאנחנו מלאכים, או שאנחנו עניים. יושבים כמו מלאכים, לבושים כמו מלאכים, יושבים בעשבת שמאל ככה על הכרית כמו מלאכים, יין כמים, אוכל דליקטס, ואוכלים, יאללה מעניה, אוכלים לחם של עניים. איך יכול להיות? יפה מאוד אני. מרוב שאנחנו חושבים כמו מלאכים, יכול להיכנס בנו מידת הגאווה. איך מרגיעים את הגאווה? דע מאין באת. עבדים היינו לפרעה במצרים. ואני רוצה לספר לכם, ילדים יקרים, סיפור. סיפור על רועה. לפני הרבה שנים, ארץ רחוקה, היה מלך טוב ומטיב. היה מלך טוב שאהב את העם שלו. והעם שלו היה מיליונים אנשים. והמלך אהב את העם, והעם אהב את המלך. והנה במשך השנים התפרסם בממלכה של המלך הזה שישנו איזה רועה צאן בעיר מאוד רחוקה, חכם, פיקח ונבון. ומרוב שהשמועות התפשטו על הרועה צאן הזה, הגיעו לאוזניו של המלך. אמר המלך, באמת חסר לי שר אוצר ממולח וטוב. אני לוקח בכבודי ובעצמי את המרכבה והולך לראות את הרועה צאן הזה. המלך ביקש מהשרים שלו לסדר אותו מרכבה, הכינו לו שישה סוסים מקדימה, המלך יושב במרכבה, והעגלון אומר דיו, עלו הרים, ירדו בקעות, חצו ימים, והגיעו אל אותה ארץ, או אל אותה עיר ששם נמצא רועה צאן, החכם. עברו שם בתוך העיר, פנה המלך אל אחד האנשים, ואתה אומר, אמר לו, תגיד לי, פה גר הרועה צאן הזה ששמו התפרסם מתהילה בעולם? אמר לו, נכון. אמר לו, אני המלך. אולי תוכל להראות לי איפה הוא נמצא? אמר לו, אדוני המלך, צא ישר, תגיע לשדה, תראה אותו יושב על הסלע ומחלל בחלל. העגלון עשה דיו והסוסים נערו. הם מגיעים לשדה גדול, מאות כבשים, רואים איזה חליל, איזה רועה צאן אחד, יושב עם חליל, וכל הכבשים מסביבו, רועה צאן. קרא המלך לרועה צאן, בוא אליי. או, רועה צאן ראה את המלך, שלום אדוני המלך. אמר לו, תשמע, אדוני הרועה צאן, אני שמעתי עליך דברים גדולים ונצורים. אמר לו, לא, בזה, יענה, לא. אמר לו, שמעתי עליך שאתה פיקח. תשמע, אני המלך, ואתה בא איתי לממלכה. ומה יהיה עם הצאן? נמנה אחר תחתיך. אתה בא איתי לארמון. המלך אסף את אותו רועה צאן למרכבה, וחזר איתו לארמון. בדרך, הוא דיבר עם הרועה צאן, הוא ראה שהאדם הזה גאון. המוח שלו אלקטרוני. איזה אדם, איזה כישלונות. החליט המלך למנות את הרועה צאן הזה שיהיה שר האוצר שלו. בנה לו ארמון נפרד, ושר האוצר, הרועה לשעבר, התחיל לתפקד בתפקידו. מרוב שהיה מוצלח, הכלכלה הכפילה את עצמה, שלשה, רבעה וחמישה, והמלך מתעשר ומתעשר, כל כך היה מרוצה מהרועה צאן. זה פשוט היה מינוי מושלם. והרועה צאן הזה, שהוא היום שר האוצר, מכניס מיליונים לאוצר המלך. הוא חכם, הוא יודע איפה להשקיע, איפה לא, מה לעשות, מה לא לעשות. והמלך מאושר. והנה במשך השנים,
המלך גם חיתן אותו עם אישה, נולדו לו ילדים, ושר האוצר הזה, הרואה לשעבר, איך אומרים? מסודר. אבל אתם יודעים שהשרים לא אהבו את זה. התחילו לקנה. מה זה לקח רועה צאן? הוא עבר אותנו, המלך אוהב אותו יותר מאיתנו. החליטו השרים שהם חייבים להפיל את הרועה צאן הזה. הם חייבים את שר האוצר הזה לפטר. לפי תורנות, כל יום ניגש מישהו למלך, אמר לו, אדוני המלך, שר התשתיות הגיע. אדוני המלך, הרועה צאן הזה גונב לך. חלק הוא מביא לך כסף, אבל חלק הוא לוקח לעצמו. אמר למלך, לך מפה, אתה מדבר לשון הרע. בא אליו אחר כך שר הביטחון. אמר לו, תשמע, אדוני המלך, בינינו, יש אינפורמציה, הוא גונב אותך. אמנם הוא נותן לך כסף, אבל חלק הוא מחביא בבלטה. לך מכאן, אל דבר על הדברים כאלה. נכנס שר הפנים. כל יום נכנס שר אחר, והמלך מסרב להאמין. עד שבאו כל השרים ביחד אל המלך, אמרו לו, אדוני המלך, יש לנו הוכחה שהוא גונב. מה? בין הקומה השלישית לשנייה בארמון שלו, יש שם גרם מדרגות. מתחת הגרם יש דלת קטנה. יש שם חדר שאפילו אשתו לא נכנסת לשם. הוא נכנס לשם לבד. ושם המיליונים. המלך אמר, תראה, כל כך הרבה מדברים עליו, אין עשן, יש. כנראה יש פה משהו. מה, אוקיי, את זה אני יכול לבדוק. התקשר המלך אל הרועה צאן, אל שר האוצר, אמר לו, אדוני שר האוצר, אני בא אליך לארוחת צהריים. אמר לו, אין בעיה, בשמחה. הכינו שר האוצר שולחן עם מעדנים, עם עופות, עם אוכל. המלך הגיע עם הפמליה שלו. ישבו שר האוצר המלך, אכלו, שתו, נהנו. בתום הסעודה אמר המלך לשר האוצר, לרועה לשעבר, אפשר לטייל בארמון שלך? אמר לו, אדוני המלך, זה ארמון שלך, לא שלי. מה זה שלך? שלך הארמון הזה, לא שלי. בבקשה נטיין. עלו, ירדו, ממרפסת לגזוסטרה, מגזוסטרה לאולם, מאולם למשרד, ואז המלך יורד בין הקומה השנייה לשלישית, מסתכל מתחת למדרגות, רואה דלת קטנה. פנה המלך אל הרועה צאן ואמר לו, תפתח לי בבקשה את הדלת. פניו של הרועה צאן החבירו. אמר לו, מה קרה? מה נהיית לבן? תפתח לי את הדלת. אמר לו, אדוני המלך, תבקש ממני הכל, אל תגיד לי לפתוח דלת הזאת. המלך אמר בלב שלו, אייך, הייתי רדום, הם צדקו! השרים צדקו! הוא לא רוצה להראות לי מה הוא גונב! אבל המלך לא אמר לו כלום, אמר לו, תפתח לי את הדלת. אמר לו, אדוני המלך, יגיד לך בינינו, אפילו אשתי לא נכנסת לשם. אפילו אשתי לא נכנסת. אמר לו, תשמע, אשתי לא אשתי, אני המלך. הכל שלי, פתח לי את הדלת. אמר לו, אדוני המלך, אני לא פותח. אמר לו, תשמע, אתה מסתבך עם המלך. המלך עוד יותר מאמין עכשיו לשרים, עוד יותר, מתלהב. אומר לו, תפתח, אתה לא פותח? אוקיי, תחליט, אחד מהשתיים. או שאני תולה אותך שאתה פותח. ראה עבר, ראה הרועה צאן, שקלטה עליו הרעה מאת המלך, הוא הולך למות. אמר לו, טוב אדוני המלך, אם אתה מתעקש, אני אפתח לך. הוציא העבד, הוציא שר האוצר את המפתח, פתח את הדלת, לרווחה. המלך נכנס לחדר, הוא רואה חדר ריק, ריק! איפה הדולרים? איפה המיליונים? איפה היהלומים? חדר ריק. אומר לה, רועה צאן, תגיד לי, אתה נורמלי? אני כמעט הרגתי אותך. אתה לא נותן להיכנס לחדר ריק? חשבתי, מי יודע מה אתה מחביא שם? מה יש בחדר הזה? אמר לו, רועה צאן, אדוני המלך, אתה רוצה שאני אגלה לך את הסוד, אני אגלה לך. תסתכל על הקיר ממול. מה אתה רואה תלוי על שלוש פנות מסמרים? הוא אומר לו, אני רואה תלוי מקל שרואה, חליל שרואה ותרמיל שרואה. אמר לו, נכון, זה החדר שלי. אדוני המלך, אני אזכיר לך, לפני הרבה הרבה שנים, אתה אספת אותי מהצון, רואה צון, והבאת אותי ללשכה שלך. נתת לי ארמון, נתת לי פרנסה, נתת לי אישה וילדים, נתת לי הכל. כל בוקר, לפני שאני יוצא לשרת אותך, אני נכנס רגע לדלת הזאת, ונזכר שאני לא שר האוצר, אני בסך הכל רועה צאן פשוט. אני מביט על החליל, ועל התרמיל, ועל המקל, ואני זוכר באמת מאיפה יצאתי, מי אני בכלל, ומי נתן לי את כל העושר הזה. אחרי שאני מתבונן על החפצים של הרועה צאן, ונזכר באמת שאני רועה צאן, אני נועל את הדלת, וניגש לשרת אותך בנאמנות. אני
הרואה צאן של המלך. שמע את זה המלך. קפץ עליו, חיבק אותו, נשק אותו. אמר לו, אתה תהיה המלך אחריי. אתה תהיה המלך אחריי. אתה תהיה יורש העצר, אתה תהיה הנסיך הבא. עד כאן הסיפור. ילדים יקרים, בממשל, מי זה המלך הטוב והמיטיב שנתן לנו את הכל? מי? קדוש ברוך הוא. מי זה העבדים שיצאו ממצרים עם הקל ותרמיל? מי? מי? אנחנו. בלילה הזה, שיש לנו שולחן כזה יפה, ומפות כאלה יפות, ועינות כאלה טובים, וכלים כאלה משובחים, ואוכל כזה טעים, ויושבים כמו מלאכים, אנחנו לוקחים את המקל והתרמיל שלנו, את המצה, ומזכירים לעצמנו, אנחנו בסך הכל הרועי צאן של הקדוש ברוך הוא. כל הגאווה יורדת. בסך הכל, עבדים היינו לפרעה במצרים. כשילדים שומעים את המשלים האלה, חבר'ה, הם לא יעזבו את השולחן. אני חותם על מה שאומר, הם לא יעזבו את שולחן הסדר. נתקדם. עבדים האלה לפרעה במצרים. ויוציאנו אדוני אלוהינו משם ביד חזקה ובזרוע נטויה. ואילו לא הוציא הקדוש ברוך הוא את אבותינו ממצרים, עדיין אנחנו ובנינו ובני בנינו משועבדים היינו לפרעה במצרים. ילדים יקרים, אם לא הייתה יציאת מצרים בצורה ניסית, עד היום היינו בקהיר עם נרגילה, משחקים שיש בש בבית קפה, אולי עוד בונים כמה פירמידות. מה גרם לנו לצאת מצרים? הקדוש ברוך הוא לקח את העם שלנו והוציא אותנו ביד חזקה ובזרוע נטויה. לא כמו גנבים בלילה. בעצם היום הזה הוציא השם את צבאותיו מארץ מצרים. כך כתוב בפסוק בספר שמות. בעצם היום, כשיצאנו את גבול מצרים, החמה הייתה במרכז השמיים. שלא יגידו ברחוק, מה איזה גנבים? לא. בואו נראה מי יעצר אותנו. בואו נראה מי יבלום אותנו. יצאנו לעיני כל עם ישראל, לכל העולם ביד רמה. יצאנו ממצרים, מעבדות לחירות. לכן אנחנו יושבים כמו בני מלאכים, כי בורא עולם הוציא אותנו מעבדות לחירות. ואפילו כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו יודעים את התורה, מצווה עלינו לספר ביציאת מצרים. וכל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח. מה זה הרי זה משובח? הרי זה ישובח. מה זה הרי זה משובח? מי שירבה לספר, הוא מוכיח שהוא ישובח, הוא נשבח אותו. למה מהרי זה משובח? אמר שלמה המלך. איך אפשר לדעת מי יושב מולך? אמר שלמה פסוק, מצרף לכסף וקור לזהב ואיש כפי מהללו. אני מסביר. מצרף לכסף. איך יודעים כמה הכסף יותר יקר ויותר טוב? ככל שצרפו אותו, שרפו אותו בתנורים של המתכות, הוא יוצא יותר מזוכח, מצרף לכסף. זהב, הקרת שלו, לפי מה נמדד? לפי כמה זמן היה בקור. כמה עושים ממנו את השיגים, את הלכלוך מהזהב הגולמי? קור לזהב. אז ככה, המדד של הכסף זה הצריפה שלו. המדד של הזהב זה כמה זמן היה בקור. ואיש כפי מהלליו. מה אדם מהלל? זה מה הוא. הוא מהלל את הרשעים, מה הוא? עכשיו, הוא מעלל את הצדיקים. מה הוא? צדיק. לפי הדיבור, אתה רואה מי זה הבן אדם? הפה של האדם זה הלובי שלו. ופה הורים יקרים, תיכנסו עם הילדים לפינה של פה נקי. פה, חינוך ילדים. אפרופו לסדר. ילד שמדבר לא יפה, שאומר מילים לא נקיות, אתה רואה מה הוא? ילד שנזהר להגיד מילים יפות, נזהר להגיד, אפילו שהוא מתעצבן, הוא לא אומר מילים קשות, זה ילד איכותי. ילדים צריכים לשים לב שהפה שלהם יהיה נקי. ואיש, איך מודדים את האיש? כפי מהללו. ואיש, כפי מהללו. מה הוא מהלל? מה הוא מוציא מהפה? זה האיש. לכן עכשיו נחזור לפה. וכל המרבה יספר ביציאת מצרים, הרי זה ישובח, או רואים שעכשיו הוא משובח. מה אתם עונים? עכשיו הוא משובח. הרי זה משובח. עכשיו רואים שהאיש הזה הוא אדם משובח. לכן כתוב הרי זה משובח, ולא הרי זה ישובח. כי רק בסוף הסדר אנחנו נראים מי משובח או מי לא. לא. הוא מתחיל לספר, הוא לא מפסיק לספר. כבר רואים שהאדם הזה הוא משובח.
לכן אנחנו אומרים את המשפט הזה, אפילו כולנו חכמים, כולנו נבונים, ואחרי זה ההגדה עוברת לדוגמה, שגדולי ישראל היו מסודים בבני ברק, וכל הלילה מספרים בסיפור יציאת מצרים. מעשה ברבי אליעזר ורבי טרפון ורבי אלעזר בן עזריה ורבי עקיבא, שהם מסודים בבני ברק. ואז הם מספרים בסיפור יציאת מצרים וכולי. אז אתם נקראו את זה בהגדה. אני לא אכנס פה לפלפול, כי אני רוצה להגיע לכנגד ארבעה בנים דיברה תורה. אומרת לנו ההגדה, כנגד ארבעה בנים דיברה תורה. אחד חכם ואחד רשע ואחד תם ואחד שאינו יודע לשאול. חכם, מה הוא אומר? מה זה חכם, מה הוא אומר? חכם אומר, רשע אומר. מה זה חכם, מה הוא אומר? מה זה מסרבול? ככה מדברים? יפה מאוד. שימו לב לפסיק. חכם, מה הוא אומר? לפי מה נדע אם הוא חכם או לא? לפי מה שהוא אומר. הנה זה כתוב. חכם מה הוא? פסיק אומר. לפי האומר אתה רואה אם הוא חכם. לפי האומר אתה רואה אם הוא רשע. יפלא ופלא. חכם מה הוא? פסיק אומר. ואגב, בפרקי אבות, מי שקורא פרקי אבות, כל הפסיכולוגיה של כל הפסיכולוגים בעולם ומה שהתחדש, הכל נכתב בקצרה בכמה שורות בפרקי אבות. פרקי אבות זה התמצית של החוכמה היהודית. כל הפסיכולוגיה, יחסי אנוש, יחסי חברה, חברה מצוינת, חברה מלוכדת, הכל נמצא שם. איזה? וכל חכם שדיבר שם, רבי עקיבא, רבי אנטיגנוס, כולם את התמצית של החיים שלהם אמרו. לכן כתוב, רבי מאיר, הוא היה אומר, רבי עקיבא, הוא היה אומר. מה זה? הוא היה אומר. רבי עקיבא אומר, רבי מאיר אומר, מה זה? הוא היה אומר. תפרשו לי את זה. הוא היה את מה שהוא אמר. יש כאלה אומרים, דורש בפה ובלב עושה דברים אחרים. אבל יש נאה דורש ונאה מקיים. מה זה? הוא היה אותו לשון. הוא היה אומר, הוא קודם כל היה את מה שהוא אמר. זה המוטו של החיים שלו. לכן כתוב שם, הוא היה אומר, הוא היה עושה, הוא קודם כל היה, אחר כך אמר. הוא לא אמר לנו, חבר'ה, תהיו ככה, תהיו ככה, תהיו ככה, להתראות שלנו. לא! אלא מה? הוא קודם כל ניסה את זה, הוא חי את זה, זה השתרש בו, אחר כך הוא אמר לנו את הטיפ הזה. לכן כל אלה שמוזכרים החכמים בפרקי אבות, הם קודם כל היו מה שהם עשו. נאה דורש, נאה מקיים. גם בהגדה, חכם! מה הוא פסיק אומר? ובואו נראה מה החכם אומר. חכם, מה הוא אומר? מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה השם אלוהינו אתכם? למה הוא לא אומר אותנו? למה אתכם? אתכם? אתם. אתכם? למה? הוא יודע, החכם יודע את התשובות. למה הוא שואל? מהענבה. מה? כמו שהאבא שואל את הילד, מה הרב לימד אותך בשיעור? והאבא יודע מראש מה הרב לימד אותו. הוא רואה את זה בדף במקום. הוא אומר לו, מה ילד, מה הרב לימד אותך? אותו דבר החכם שואל. השם ציווה השם אלינו איתכם, תספרו לי, מהענבה, תספרו לי, מה אנחנו עונים לחכם? אף אתה אמר לו כהלכות הפסח. אתה אומר לו את כל ההלכות של חג הפסח, אין מפטירין אחר הפסח אפיקומן. אחרי שאוכלים את האפיקומן, אין יותר, לא אוכלים יותר דברים אחרי, זאת אומרת, אומרים לו את כל ההלכות, מכדי שוחץ לבסרץ, עד צפון. מה זה צפון? מה זה צפון? אפיקומן. ואז אומרים לו את כל ההלכות עד האפיקומן. עכשיו תראו מה זה. רשע מה הוא? פסיק. אומר. מה אומר הרשע? מה העבודה הזאת לכם? אתם מגזינים לכם. מה העבודה הזאת לכם? אומר בעל ההגדה. שימו לב אומר. מה העבודה הזאת לכם? לכם ולא לו. לכם. לא לו. אני לא בקטע על זה בכלל. ולפי שהוציא את עצמו מן הכלל, כפר בעיקר. מה אומר? מה אתם עושים? מה זה? שומר לכם, תמיד, אני לא איתכם. אני לא איתכם, ברגע שיהודי מוציא את עצמו מכלל ישראל, הולך נהיה בסוף נוצרי. כפר בעיקר. לפי שהוציא את עצמו מן הכלל, כפר בעיקר. דעו לכם, יהודי שמוציא את עצמו מהחברה הישראלית, הסוף שלו להיעלם. הוא ייעלם פשוט. עם ישראל חי כשהם חטיבה, לא כשהם בודדים. כשהם חטיבה, אדם שמוציא את עצמו מהכלל, כפר בעיקר. מה עונים לו?
אף אתה הקהה את שיניו אמור לו. מה זה הקהה את שיניו? מה זה הקהה? חבר'ה, מה זה בעברית הקהה את שיניו? שבור לו את השיניים, מה? אין לו בשיניים. מה אמור לו? מה אתה אומר לו? אילו היה שם, לא היה נגאל. בעבור זה עשה השם יציא מצרים, לי ולא לו. אילו היה שם נגאל. מה אומרים לו? תשמע, אם אתה היית במצרים, לא יוצא משם. אתה למשל דוגמה של אחד שלא יצא משם. שאומרים לאדם דבר כזה, זה מקפיץ אותו? כן או לא? כן? עכשיו תשמעו דבר יפה. מה זה הקהת שיניו? כשילד מתנהג לא יפה, אז אם אתה נותן לו בשיניים והוא קופץ, זה טוב. לפחות יש לך קשר איתו. אבל אם אתה נותן לו על הראש והוא אפאתי, שם פס על כולכם, לא רוצה לשמוע אף אחד, זה לא טוב. מתי אדם נקרא חי? כשהוא חם. קר, זה מת. אין מה לעשות. יש ילד שאתה רוצה להעיר אותו, תן לו הקיצה. מה אתה אומר לו? אם היית שם, לא היית נגעל. עכשיו אתה בודק אותו. מה זה הקהת שיניו? שאלה לי לכם ברפואת שיניים. הרופא אחרי טיפול שורש הוציא את העצב. איך הוא בודק שהשן עדיין עם עצב או לא? תזכירו לי איך הוא בודק. מה? לא שורף, גמרנו, עשה את הפעולה. איך הוא בודק סופית שהשן הזאת היא מתה? די, כבר אין השורש. יש לו פטיש. דופק לך טיק טיק, טיק טיק, אם אתה צועק, איי! עדיין יש שורש. אם הוא דופק ואתה לא מרגיש כלום, אין שורש. זה הקהת שיניו. יש ילד, בחור, שהוא באוט לגמרי. איך תבדוק אם הוא עדיין איתך בתקשורת? תן לו מכה בשן, תן לו מכה בשורש. מה זה? מה פתאום? הוא מתחמם, הוא חי, אפשר לקרב אותו אלינו. אם הוא אפאתי לחלוטין, שם פס על העולם, זה לא טוב. והרבה פעמים רואים בחורים שנכנסים לאדישות, וחבר'ה, פה זה מצב קליני מסוכן, דיברנו על זה בחינוך ילדים. הכי גרוע שהבחור אפאתי. הכי הכי גרוע. אם הוא עדיין מתווכח וצועק ומתנגד, אמרנו זה טוב או לא טוב? זה מצוין. יש לך עדיין קשר איתו. אולי קשר בשרי, קשר בוויכוחים. אבל זה טוב, הוא חי, הוא עונה לך. הכי גרוע שאני לא עונה להורים שלו. הכי הוא מתכנס בעצמתו לכם. תחילת הבעיות הקליניות הנפשיות, שאדם מנתק מגע מהסביבה. פשוט מנתק מגע. אתה מדבר איתו, כאילו דיברת, הכיר יענה לך, הוא לא יענה לך. זה דבר לא טוב. לכן מה אומר בעל ההגדה? הקרד שיניו, תן לו נגיעה בשם. הוא קפץ? זהו, הוא עוד חי. לא קפץ! מצבו לא טוב. אז זה הבן השני. הבן השלישי הוא תם. חבר'ה, מה זה תם? מה ההבדל בעברית בין תם לתמים? מה ההבדל בין תם לתמים? תם זה נאיבי? מה זה תם? נאיבי? תמים? דרך אגב, תמים בלשון הכל זה מושלם. וביום השבת שכני כבשים בני שנה, תמימים. מה זה תמימים? תמימים מושלמים. תמים בעברית זה מושלם. מה זה תם? תם, אומרים המפרשים, הוא מושלם כמעט, חסר לו דבר אחד. כתוב על יעקב אשתם, ויעקב אשתם יושב אוהלים. למה לא נאמר על יעקב אבינו תמים? למה יעקב נקרא תם? היה חסר לו דבר אחד. ומה היה לא חסר לו? את השם ישראל. אבל יעקב אבינו יש שתי שמות. שם ראשון יעקב, אחר כך שהוא נלחם עם המלאך, איך קרא לו המלאך? ישראל. עדיין היה חסר את השלמות של מלחמה עם המלאך. לכן עדיין לא היה מושלם, לכן נקרא תם. תמיד תם, תרשמו לפניכם, תם, חסר לו ידע אחד, אינפורמציה אחד והוא משלים את עצמו. תם, מה הוא אומר עוד פעם? מה הוא אומר? מה זאת? רק תגידו לי מה זה וזהו. מה זאת? זה השאלה שלו. מה זאת? מה אומרים לו? ואמרת אליו, בחוזק יד הוציאנו השם ממצרים, מבית עבדים. מה זאת? אתה רואה את כל השולחן הזה? ולמחור הוציא אותנו ביד חוזק יד ממצרים. די, השלמת לו את הידע גמרנו, הוא מושלם. אז תם זה אחד שקרוב מאוד לשלמות, תן לו טיפה אינפורמציה כשלמת אותו. יש ילדים שמאוד מאוד מפותחים, מאוד חכמים, רק תן לו טיפה אינפורמציה, הוא השלים את הידע שלו, הוא הופך להיות גאון. זה התם. הבן הרביעי, וזה שאינו יודע לשאול. מה זה אינו יודע לשאול? אילם? מה זה תינוק? בן שנה? יש ילדים שעוד לא, הם רק, תראה אותו, כל ההגדה מסתכל כמו עגל על קטן. הוא לא יודע, הוא לא יודע להתקיף. אבא, מה זה? אבא, מה אתה עושה? הילדים יותר גדולים, אבא, אבא, אז זה כבר יודע לשאול. אבל יש ילד ש... וזה שאינו יודע לשאול, עד פתח לו.
אתה תפתח לו, אתה תגרה אותו לשאלות. לכן כל הסדר הוא שאלות ותשובות. חבר'ה, מתי אדם זוכר יותר את החומר? כשמרצים לפניו או כששואלים אותו? כששואלים אותו. כל הסדר זה תקשורת. פה, סך. הפה, מדבר. תקשורת. מנהלים שיחה עם הילדים. כשמרצים, אז בן אדם לאט לאט מתעייף ונרדם. כששואלים זה מהיר. לכן כל הסדר זה שאלות ותשובות. הנה אנחנו מדברים עם, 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 עם זה שאני יודע לשאול. מה אומרים לו? אל תפתח לו שנאמר, והגעת לבנך ביום ההוא למור. בעבור זה עשה השם לבצע מצרים. ממילי, אתה רואה את זה? זה, בלילה הזה, אנחנו אוכלים מצה ומרור כמו שאבותינו אכלו לפני למעלה מ-3,000 שנה. אתה פותח לו את הדלת. וכיוון שזמננו כמעט נגמר, אני מדלג איתכם לעשרת המכות. בהמשך ההגדה, אתם תשמעו את השאר בדיסק, אבל בהמשך ההגדה כתוב אלו 10 מכות אשר הוריד השם, שנתן השם על המצרים במצרים ואלו הם. דם, צפרדע, כינים, ערוב. 10 מכות ספג פרעה, ופה חבר'ה אפשר לעשות משחק שלם. לתאר להם את המכות, מה זה דם, מה זה צפרדע. אתה יודע מה זה צפרדע? מה כאב ראש, הוא הלך למות פרעה, מה כאב ראש. ולא רק זה. וחדרך משכביך, הוא בא בתנוריך, משארותיך, בן אדם חתך הוגה, במקום צימוק, מה הוא רואה? צפרדעה. מהברת, צפרדעים. בזה, צפרדעים. קוקו, אתם יושב בלילה, ליד האוזן, שלישיית הצפרדעים. וואה, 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 וואה. פרעה יצא מהכלים, מהכלים. ובקטע הזה אפשר מאוד להגיב את הילדים, תנו להם להגיד את עשרת המכות. והילדים יודעים לספר על זה, כי הם יודעים את זה בבית ספר. את עשרת המכות, ומספרים, ומתלהבים. פה תביא ספר עם תמונות. יש ספרים עם תמונות מרהיבות, מרהיבות, להראות, שיראו. זה הלילה שלהם, לא ממהרים לאף מקום. מראים להם את הכל, את התמונות, ויש שם תמונות מקסימות על כל מיני הצפרדים, כינים, ערוב, דבר, שכין וכו'. מה כתוב בסוף? רבי יהודה היה נותן בהם סימנים, דצח, עדש ואחר, דצח דם צפרדע כנים, עדש, ערוב דבר שכין, כן? זה ראשי תיבות של עשרת המכות. זאת אומרת, רבי יהודה בסוף המכות, רבי יהודה נותן בהם סימנים, דצח, עדש ואחר. למה רבי יהודה נותן בהם סימנים? מה, קשה לזכור בעל פי 10 המכות שצריכים לעשות ראשי תיבות? למה רבי יהודה נותן בהם סימנים, חבר'ה? אתם יודעים למה? כי מכות בלי סימנים זה לא מכות. מכות, בלי סימנים זה לא מכות. אז פרעה חטף מכות, אבל מה זה מכות? והמדרשים בכלל מעריכים פה מאוד, לא ניכנס לכל זה. כל מכה הייתה מידה כנגד מידה, הייתה התעללות אחרת שעשו בנו. הם לא נתנו לנו להתקלח, עד שנהיה לנו כינים, קיבלו כינים. דם, לא נתנו לשתות בזמן, הם לא יכולים לשתות עד שלא משלם לנו כסף. זרקו עלינו אבנים, זה כנגד הברד. בקיצור, כל דבר ודבר שהתעללו בנו המצרים, כנגד זה קיבלו 10 המכות. ופה רבותיי אפשר לפתוח את זה, ומפה אנחנו מגיעים להגדה, לסוף ההגדה. והיא שעמדה, ופה אני מסיים, והיא שעמדה לאבותינו ולנו. מי זה היא? ההבטחה לאבות. שלא אחד בלבד עמד עלינו לחלותינו, אלא שבכל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. ילדים יקרים, מה שקראנו בהגדה קורה היום. אתם רואים כמה מקיפים אותנו, כמה כולם נגדנו, כמה יורים עלינו, כמה אנחנו מתגוננים. זה אורך ההיסטוריה. הקדוש ברוך הוא, אל תפחדו, הקדוש ברוך הוא מציל. מי שנמצא איתנו בסלון הזה, מי נמצא איתנו בבית הזה, הוא יגן עלינו עד ועד בכלל. ילדים יקרים, עברנו את פרעה, נעבור גם את זה. יהי רצון שבעזרת השם, השנה הזאת, יש לנו עוד זמן, כבר ייבנה בית המקדש עוד לפני פסח, ונזכה לקיים את קודם כל המצוות, כהלכתם, כמו שכתובים בתורה, בבניין בית המקדש השלישי, במהרה בימינו, אמן ואמן. We'll be right back.